והיום נלמד אתכם להכין מחדד דונט מושי. המחדד שלנו מוצב בצורה של דונט, הוא מצופה בקרם לבנוון והמון המון המון סוכריות צבעוניות. וכשמכניסים פנימה עיפרון, כל הלכלוכים נכנסים לכלי, שגם הוא שמח, כיפי וצבעוני. אז מה צריך כדי להכין את היצירה המהממת שלנו? קופסת פלסטיק שקופה, מחדד, צבע אקריליק ורוד, מכחולים, שאריות של דפי סול בכל מיני צבעים, מספריים, דבק נוזלי, ספוג עגול, צבע טוליפ לבן, ואקריליק בצבע גוף. אז מה את אומרת, שירה, שנתחיל להכין את המחדד המושי שלנו? יאללה בלגן. אז דבר ראשון, ניקח קופסה, לא גדולה מדי, לא קטנה מדי, כזאת היא בננית. ניקח גם מחדד, וצריך להדביק אותו בתוך הקופסה, בדיוק באמצע. בגלל שאנחנו צריכות שהמחדד שלנו יהיה מודבק מאוד מאוד טוב, אנחנו הדבקנו מראש בדבק חם, ונעזרנו בשביל זה במבוגר אחראי. אז עכשיו אנחנו בעצם נצבע בפנים את הקופסה של המחדד. אז אנחנו בחרנו בצבע אקריליק ורוד, ובואו נתחיל לצבע. יאללה. תיזהרו לא לגעת במחדד בזמן הצביעה, אבל אם הוא מקבל נגיונת של צבע, זה בסדר, כי בכל מקרה לא רואים אותו. אנחנו בחרנו לצבע את הקופסה בצבע אקריליק ורוד. אתם יכולים לבחור איזה צבע שאתם רוצים. שירה, את יודעת שבמסיבה שלנו אנחנו נצבע מנדלות בעפרונות צבעוניים? איזה כיף. נכון. ואם נצטרך לחדד, נוכל להשתמש במחדד שאנחנו מכינות עכשיו. נכון. אז אנחנו סיימנו לצבוע, אבל רגע לפני אנחנו עושות פה איזשהו טריק. אנחנו צובעות במכחול את השפה של הקופסה. יש לנו פה ספוג שאנחנו תכף נעשה ממנו דונט. אנחנו מצמידות את הספוג ממש לפתח של הקופסה ותופחות קצת כדי לייצר צורה של עיגול. עוד מעט נספר לכם מה אנחנו הולכות לעשות איתו, אבל כרגע נשים את זה בצד שיתייבש קצת. אז יש לנו פה שאריות של דפי סול מכל מיני עבודות יצירה שעשינו. יש לנו סול נצנצים וסול רגיל שהוא לא נצנצים. אופס! ויש לנו גם סול מטלי כזה מהמם, יואו. אז בעצם אנחנו ניקח את דבי הסול הישנים, ואנחנו נכין איתם את הסוכריות שלנו. אז ניקח מספריים, ונגזור חתיכה כזאת, שלא תהיה שמנה מדי, אבל גם שלא תהיה דקה מדי. וכמובן בזהירות מאוד עם המספריים, שלא תחתכו חס וחלילה. ונגזור חתיכות קטנטנות כאלה. שיהיו בתור סוכריות. זאת שיטה מאוד טובה להכין סוכריות, כי זה דומה לסוכריות האלה שיש על הדונאט. אז גם אני אגזור את הפס שלי, ואיתו אנחנו נעשה סוכריות כסופות כאלו, ועכשיו אנחנו בעצם נעשה גשם של סוכריות. נכון. יאללה. שלק. ושלק. ושלק. אז סיימנו לגזור את הסוכריות שלנו, אבל את לא חושבת שזה קצת? ברור שזה מעט. אז יש לנו פה עוד הרבה מלא 1,000 סוכריות כאלה. נכון. שהכנו מראש. הנה הם. בוא נוסיף. הם זורות ויפות. וזה כמו גשם של סוכריות. תיגי, זה ממש ממש נעים. אז קודם כל, אנחנו בעצם מפזרות את הסוכריות שלנו ככה כמו דשא. נכון. על המשטח שלנו. אנחנו משתדלות לפזר פחות או יותר בגודל של הקופסה. אפשר אפילו להניח את זה, לראות שזה בגובה שלה. הנה, יופי, זה בסדר. אז סיימנו לסדר את הדבק שלנו. ועכשיו אנחנו ניקח את הדבק, ובעצם אנחנו נמרח על הקופסה, ככה. שירה, את אוהבת לאכול דונט? ברור, מי לא אוהב. גם אני מאוד אוהבת, אבל אני משתדלת כמה שפחות, כי זה לא כל כך בריא. כן. אבל זה טעים. נכון. אז אני סיימתי בעצם למרוח את הדבק, והגיע עכשיו חלק הכי כיפי. גלגולים! יאללה, בוא נגלגל ביחד. וואי, אני מתרגשת. גם אני. שלוש שבב. יואו! יואו, זה כזה כיפי! נכון, וזה מגניב לראות לאט לאט איך הקופסה ואני מתמלאת בסוכריות. נכון. זה נראה כסוכריות אמיתיות. נכון. אז סיימנו את הגלגול שלנו. נכון. קצת הגזמנו עם הסוכריות, אבל נכון, הגזמנו. בסדר. אם אתם רוצים יותר, תעשו יותר, אם אתם רוצים פחות, תעשו פחות. ועכשיו אתם זוכרים שהשארנו אתכם במתח עם הספוג הזה ואמרנו לכם שתכף נגלה לכם מה נעשה איתו, אז הוא חזר אלינו בריא ושלם,
אבל עם חריץ, הנה תסתכלו. יש פה חריץ. נכון. אז בעצם מבוגר אחראי עזר לנו לחתוך פה את החריץ הזה, אנחנו מלבישות את זה על הקופסה, ותראו, זה לא נופל. אחלה טריק, מור. תודה רבה. אתם יודעים שאין דונאט שהוא בלי חור כזה באמצע. אז תראו איך אני הופכת את המכסה לדונאט רק עם אצבעות. כן, בגלל שהספוג מאוד מתפורר, הנה אתם רואים? אז בעצם אנחנו עושות את החור של הדונאט, אנחנו עושות אותו במרכז הספוג כמובן, וגם אם זה לא יוצא מדויק, אז הקרם שתכף נשים הוא בעצם יכסה את זה. אפשר אפילו לנסות לעשות ככה. אוי, אני אומרת סליחה. עכשיו בואו נתת את החתיכה הקטנטנה הזאת. יחזק. סיימנו! אפשר גם להכניס פה את האצבע ולעשות מזה טבעת. אז ניקח צבע אקריליק בצבע גוף ומכחול, ונתחיל לצבוע את הדונאט שלנו בצבע של דונאט. זה בעצם יהיה החלק של הבצק של הדונאט, ותכף אנחנו נעשה את השכבה של קרם לבן וטעים שלנו, וגם נעשה את הסוכריות החמודות שלנו. לדונאט בדרך כלל יש צבע, קצת של בצק וקצת כמו של שוקולד כזה, משהו משולב בין שניהם. כן. וואו, הוא מתחיל להיראות טעים. אם זה היה אמיתי, הייתי נותנת לו ביס. יאללה, מור, אולי את תצביעי את הצדדים. טוב, תודה. הופ, הופ, שוויה, שוויה, יאללה, בלגן. היי, הופ, הופ, שוויה, שוויה, יאללה, בלגן. היי, הופ, הופ, שוויה, שוויה, יאללה, בלגן. היי, יאללה, בלגן. את החלק התחתון אנחנו לא כל כך רואים, אז אנחנו צובעות אותו ברוף רוף כזה. הנה, תראו איך שירה מרפרפת עליו. יופי, שירה. אז הנה, סיימנו לצבוע. יואו, איזה יצא לנו. נכון. ועכשיו אנחנו בעצם הולכות לעשות לו את הקרם. אנחנו נעזרות בטוליפ בצבע לבן. אנחנו בעצם הולכות לעשות נזילות כאלו. וואי, מור, זה נראה כמו קרמות טקטק כזה בטעם וניל. נכון. רק שזה לא באמת בטעם וניל. זה בטעם טוליפ לבן. לפעמים אני עושה נזילה של טיפה יותר גדולה, לפעמים של טיפה יותר קטנה, ולא צריך להיות אחיד. אני מוסיפה טוליפ שיהיה לנו קרם שמנמן. עכשיו אני בעצם אצבע את הבפנים, את החור, שנרגיש כאילו הקרם מגיע כבר מבפנים. יואו, זה מבריק. אני מאוד מאוד אוהבת לעבוד עם טוליפ. זה כיף. הנה. אז הנה, אני סיימתי. וואי, מר, יצא לך ממש מושלם. תודה רבה. אבל זה עדיין לא מוכן, כי צריך לשים על זה עוד סוכריות. ואתם יודעים שנשארו לנו עוד מלנד, 1,000 סוכריות. ואנחנו לא נשים כל כך הרבה, כי זה כזה עמוס, הוא לא יפה כבר. אז בוא נתחיל. אני כל פעם צמה ממש קצת, ואז אם בסוף אני ארגיש שצריך עוד, אז אני אשים עוד. וואו, הסגול ממש יפה על הקרם הלבן. נכון. מור, מה את אומרת? זה מספיק או לשים עוד? נראה לי נשים אולי עוד קצת ורודים. יש לי קצת על המשטח. וואי, מור, יצא לנו ממש יפה. נכון. אפשר לעשות עם זה לא רק מכסה למחדד, אפשר לעשות ממנו שרשרת, כמו מדליה כזאת עם השפה. נכון, ואפשר גם להדביק את זה על קשת, ואז אתם יכולים להתחפש לדונאט בפורים, או אפשר אפילו להדביק על זה פה קליפס מאחורה, וזה יכול להיות סיכה לשיער או לבגד. אבל אנחנו בחרנו לעשות מזה בעצם מכסה למחדד. נכון, בואו נחבר את זה ביחד. אז הנה, נהדק אותו עוד קצת. ונראה לי שאפשר להגיד... וואו!